טוב, מה קורה חברים? כאן עידן, אנחנו הולכים לעשות אתגר שלוקחים לוט רק מהכספות בפורטנייט. אנחנו הולכים לצנוח שם, ואני רוצה לכם שאני נלחץ. אוקיי, כפי שאתם רואים אני כבר פה. הולכים איתנו די הרבה אנשים. וואו, מלא, ממש הרבה. ציניות. אני נלחץ פה בבית הקטן פה. אני אקח את השוטגן ואת היער. אנחנו נשתה את המיניס, גם את הביג. ניקח את הרוקט רם וגם את הביג שנמצא ממש מולנו, ועוד ביג, ונלך לכספת בגלל שכבר הרגו את הבוס. זה ממש לא טוב בינתיים. הנה הבן אדם שהרג את הבוס, אנחנו הולכים להיכנס בו עם הרוקט רם. חמישי, הוא מת. אוקיי, עכשיו אחרי שנכנסנו לכספת אנחנו נשים תאילים, תסגור פה כמובן. זהו, מוציאים את כל מה שלא קשור, גם מילים. אוקיי, זהו, אפשר לקחת לוט רק מהכספת, כל זה לא שלי. מה עכשיו? אוקיי, אוקיי, אני חושב שנדפקתי. לא יצא לי מת, הנה יצא לי מתקית, אוקיי. המצב ממש גרוע, ממש. אנחנו צריכים לשחק את זה חכם. אני אקח את ה-SMG ונשתמש איתו בתור AR. נראה שאין לנו מה לזוז. אוקיי, לקחנו את ה-SMG. עכשיו אנחנו נמצא מפה, נלך לריפט וזהו. עכשיו זה הלוט שלנו לכל המשחק. כדורים אפשר לקחת, אידים אסור לקחת. זהו, לא, גם שוט גלבים אסור לקחת. והנה בן אדם, אנחנו נזרוק עליו כזה 65 והוא מת. אוקיי, כביש שני שלנו, ניקח קצת מעץ, נחזור. עכשיו עזור לנו להיפגע מהבוטים, כי אם אני ניגע אני צריך אחרי זה לשים מיני בשביל זה. ולא לקחו לנו טריף, אבל בא לפה בן אדם, הנה הוא. הבוטים עוזרים לי, איזה כיף. לא, הוא נכנס לריפט. אני לא ארדוף אחריו, אני טמטום, אני ממשיך. לא, אני רודף אחריו, אני הולך לרדוף אחריך חבר. וואי וואי, חבר יקר. אני רודף אחריך, לא משחרר. תרד כבר יא חונק. אוקיי, אני אלחץ פה. לא, לא יפה לעשות טריק.
אנחנו ניסע לפרנזי. אני אחזור ברגע שיהיה משהו מעניין. אנחנו ניכנס בהם עם האוטו. פצצות. עוד. הוא אומר לברוח. בוא נעלה להייגראונד. ומלט! וואו! וואו וואו וואו, איזה גאון אני, וואו וואו. וואי וואי. אוי אוי אוי. צ'יל צ'יל ברו, צ'יל. נשים פה מיניז. אורגטרה מאוד מוצלח, חייב להגיד. לא, יש לו ספלשים ואני לא יכול לקחת. לא, אני אשאר עם זה. אני אחפש חביות. וואו, איזה לוט היה לו. וואו. חביות. למה שיהיה פה בן אדם? אוקיי, זה נגיד בוט. ממש. מה, אין פה ספלשים? זה מותר לי. לא, אסור לי. וואי, זה אתגר קשה. אנחנו 5 קילים. מצב חברי ביותר. אוקיי, מסתבר שזה לא מביא. אולי זה מביא? לא. הקפסול שלי ממש פה. אני לא יודע אם יש לי למה ללכת אליה. וטוב לקחתי מיניס. אופס. אני עכשיו לבדוק את השני גם. אוי. טוב, לא נורא. איפה זה? לא, זרקתי גם את השני. אני נעשה את הקפסול. אני אעשה ואלך כי אין לי למה. אולי אני אלך למגס איתי הכספת. אני אחזור לכם שאני אגר שם כי FPS שלי נמוך. הגענו לכספת. וואלה, לא השאירו כלום. שום חבית, שום משהו. מצאתי לגשר, הנה חבית. אני אקח אותה. אני אחפש עוד חביות. 2,000 years later. וואי, איזה יופי. שתי חביות וקפסול. איזה מזל. ניקח פה את הקפסול סתם ככה. ונתקדם. נמשיך להתקדם. אני רוצה למצוא אנשים. אני עכשיו אלך לאי. מאוד שהוא טיפה רחוק, אבל לא נורא. אני חושב שאני אגיע אליו בדיוק בזמן. אוקיי. עכשיו צריך לחפש פה ריפט. או שישר נעלה על זיפליין. וואי, יש גם פרחים, נכון, וואי, פרחים זה עוד H. כאלה מותר לי. למה זה לא הקשיב לי אחד? טוב, לא נורא. אני די רוצה למצוא אנשים, אני רוצה לעשות 10 קילים. אבל אף אחד לא בא. אני לא מוצא אף אחד לא מוצא אותי. וואי וואי וואי, וואי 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 וואי. איפה? הנה.
95? אוקיי. חברים, אני חושב שאני אלך על זה. אנחנו קופצים עליו. וואי. זה בחור מסוכן זה. היי, לא בנה לי? עזוב. אתה תתחרט. וואי. לא. אוקיי, אז הסרטון הגיע לסיומו חברים, לא לשכח לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.